החניה הזאת קודם. טוב, יאללה. אמרו לי שראו אותך יוצאת מחניה בבן יהודה, והסימון היה אדום לבן דהוי יעזבו לתפוס לך את המקום, ואמרו לי שהוא עבר כבר לחפש דוחות מקודם, והוא לא יחזור היום כי יש לו עודף שעות, זה לא סוד, אפשר כבר לחזור. אמרתי גבר אתה יוצא, אני ראיתי, שחרר לי את החניה זה קריטי. אמר זה לא בסדר, את החניה הזו קניתי, ותחליף את הריפוד של אלוקיתי. נשבע שעוד סיבוב אחד קטן אני בוכה, תגיד איך מסתדרים בתל אביב בלי תו נכה, החניונים כאן הם שטן, המחיר שזה גובה אולי בסוף הוא יתמוטט ואז אתה יהיה שווה. בדרך כלל אני לא מקשיב, בדרך כלל זה לא מזיז לי מה שפקחים אומרים. כבר חניתי כאן בעיר ברחובות שאני לא מכיר, אבל אתמול קיבלתי דוח של החיים. אמרו לי שראו אותך יוצאת מחניה בבן יהודה, והסימון היה אדום לבן דהוי יעזבו לתפוס לך את המקום, ואמרו לי שהוא עבר כבר לחפש דוחות מקודם, והוא לא יחזור היום כי יש לו עודף שעות, זה לא סוד, אפשר כבר לחלום. לא, כפר עליך. מה לעשות נשמה, חנית אדום לבן, מה? תמיד אמרו שקשה לחיות עם רכב קשה יותר כשהדוחות באים בקצב ואני כולה בן אדם שמחפש פה חניה, ובינתיים מתדלק פעם שנייה, שעות כבר מאחר, חושב על עוד תירוץ מקורי, ונקווה שיאשרו לי כבר את התו האזורי, ומקווה שיבטלו לי את הדוחות, כי אם ככה זה ימשיך אני אזיר את המפרחות. בדרך כלל אני לא מקשיב, בדרך כלל זה לא מזיז לי מה שפקחים אומרים. כבר חניתי כאן בעיר ברחובות שאני לא מכיר, אבל אתמול קיבלתי דוח של החיים. אמרו לי שראו אותך יוצאת מחניה בבן יהודה, והסימון היה אדום לבן דהוי יעזבו לתפוס לך את המקום, ואמרו לי שהוא עבר כבר לחפש דוחות מקודם, והוא לא יחזור היום כי יש לו עודף שעות, זה לא סוד, אפשר כבר לחלום. בדרך כלל אני לא מקשיב, בדרך כלל זה לא מזיז לי מה שפקחים אומרים. כבר חניתי כאן בעיר ברחובות שאני לא מכיר, אבל אתמול קיבלתי דוח של החיים. אמרו לי שראו אותך יוצאת מחניה בבן יהודה, והסימון היה אדום לבן דהוי יעזבו לתפוס לך את המקום, ואמרו לי שהוא ראה את החניה הזו מקודם, והוא לא יצא מפה עד אור הבוקר, עזוב, זה לא סוד, אין כאן חניות.